שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. בסרטון הקודם סיימנו לדבר על מטריצות מיוחדות. בסרטון הזה אנחנו נחזור עוד פעם למטריצות ריבועיות ונראה עוד מושג שקשור למטריצות ריבועיות. כבר אמרנו, המטריצות הריבועיות מאוד מאוד חשובות. אז בואו נתחיל. A מטריצה ריבועית מסדר n על n. תכונה למטריצות ריבועיות בלבד. מה אנחנו עומדים להגדיר? יקבע טרייס של A, של מטריצה ריבועית A, מסומנת, או שאנחנו כותבים טרייס של A, או שאנחנו פשוט כותבים TRA. שני הסימונים נפוצים. לפעמים כותבים את כל המילה, שיהיה ברור על מה אנחנו מדברים, ולפעמים מסתפקים בשתי אותיות הראשונות. אני עושה פעם ככה, לכן אני לא מסמנת לכם מה אני עושה. אז למה שווה הטרייס של A, או העקבה של A בעברית? שווה לסכום אברי האלכסון של A. תזכרו ש-A מטריצה ריבועית, יש לה אלכסון. כשאנחנו אומרים אלכסון, הכוונה, אלכסון ראשי בלבד. אז פשוט צריך לסכום את אברי האלכסון. כלומר, טרייס של A שווה A11 ועוד A22 ועוד ANN. או בקיצור, סיגמה מ-1 עד N של AKK. זה סכום אברי האלכסון. בואו נראה רגע כמה דוגמאות. נתחיל מהמטריצה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. מה העקבה של המטריצה הזו? 1 ועוד 5 ועוד 9. סך הכל מקבלים 15. נכון, זאת הדוגמנית שלנו. העקבה של הדוגמנית, 15. בואו נראה עוד דוגמה. הנה מטריצה 4 על 4. מה העקבה? פשוט לסכום את אברי האלכסון. 1 ועוד 1 ועוד 0 ועוד מינוס 2. מה יצא? 0. מטריצה כלשהי, העקבה יצאה 0. מה יוצאת העקבה של המטריצת היחידה? במטריצת היחידה אני כבר יודעת מה יש באלכסון, לא משנה איזה סדר תיתנו לי. הכל אחדים. לכן אנחנו מחברים n אחדים, כלומר עבור i4 העקבה היא 4. עבור in כללי העקבה תצא n. זהו, אנחנו יודעים את העקבה של in. בואו נראה את התכונות של העקבה. מהן התכונות של העקבה? יש לי מטריצות A ו-B, שתיהן ריבועיות n על n, מעל איזשהו שדה, לא משנה איזה. יש לנו אלפא, איזשהו סקלר, ובואו נראה מה מתקיים. אוקיי, יש לנו 4 תכונות. העקבה של A ועוד B שווה לעקבה של A ועוד העקבה של B. כלומר, קודם לחשב את הסכום, ואז את העקבה, או לחשב את העקבה של כל אחד בנפרד, ולחשב את העקבות, יוצא אותו דבר. כנ"ל בכפל בסקלר. קודם לכפול ואז עקבה, או קודם עקבה ואז לכפול את העקבה בסקלר, נקבל אותה תוצאה. עכשיו שימו לב לתכונה המעניינת ב3. העקבה של A כפול B שווה לעקבה של B כפול A. אלה שתי מטריצות שונות לחלוטין. A, B זה משהו אחד, B, A זה משהו אחר. אבל באלכסון גם יהיו מספרים אחרים לגמרי. אבל העקבות, סכום האלכסון פה וסכום האלכסון פה, יצא אותו דבר. מעניין. והעקבה של המשוחלפת שווה לעקבה של המקורית. טרייס AT שווה לטרייס של A. זה נראה די הגיוני, כי כשמשחלפים, אברי האלכסון לא משתנים. הכל פה קצת הגיוני. בואו נראה את ההוכחות. אז הנה ההוכחות. נתחיל מהראשונה. בשביל להוכיח את הראשונה, שוב, מאוד ברור אינטואיטיבית שזה עובד, אבל הוכחה מתמטית צריך לכתוב. במטריצה A ועוד B, במקום ij כלשהו, יש לנו aij ועוד bij. בואו נעזר בזה, רק שאצלנו אנחנו נסכום רק את אברי האלכסון. באברי האלכסון, i שווה ל-j, לא לשכוח. אז בואו נראה מה יוצא. טרייס של AB, סכום אברי האלכסון במטריצה AB, יהיה שווה לסכום של מי שיושב במטריצה A ועוד B, במקום ה-KK, כי באלכסון I שווה ל-J, נקרא לזה K. אז מ-1 עד N. רגע, מי יושב במטריצה A ועוד B במקום ה-KK? הרגע נזכרנו. AKK ועוד BKK, לכן יש לי פה סכום של AKK ועוד BKK. בואו נפצל את הסכום לשניים, נסתכל רק על AKK ואחרי זה נסתכל רק על BKK, זה בסך הכל סכום של הרבה מספרים. חוק החילוף בחיבור מספרים מאפשר לי לחבר קודם את כל ה-A'ים ואחרי זה את כל ה-B'ים. אבל אם אני מחברת את כל ה-A, מה אני אקבל? בדיוק את העקבה של A. ואם אני אחבר את כל ה-B, מה אני אקבל? את העקבה של B.
זהו, אז ההקבע של A ועוד B זה כמו ההקבע של A ועוד ההקבע של B. 2. אנחנו רוצים עכשיו כפל בסקלר. שוב פעם נזכור, כשלוקחים מטריצה וכופלים בסקלר, מי יושב במקום ה-IJ? מי שיושב ב-A במקום ה-IJ, שאותו כפלנו בסקלר אלפא. כי כופלים כל איבר בסקלר אלפא. ועכשיו בואו נחשב את ההקבע. טרייס של אלפא A שווה סכום של אברי האלכסון. K שווה 1 עד N של מי? במטריצה אלפא A במקום ה-KK. זכרו שאת האלפא אפשר להוציא החוצה, לפי ההגדרה. ולכן האלפא הזה בכלל לא קשור ל-K שאיתו אני סוכמת. ולכן אנחנו פשוט נוציא אותו מחוץ לסכימה. אלפא כפול הסכום. האלפא מופיע בכל מקום, אפשר פשוט להוציא אותו החוצה. זהו, ומה שכתוב כאן זה בדיוק ההקבע של A, זאת ההגדרה. אז קיבלנו אלפא כפול ההקבע של A. עכשיו מגיע החלק הקצת יותר מסובך, כי יש לי פה מכפלה. זוכרים? כשאני כופלת שתי מטריצות, כל איבר במכפלה הוא בפני עצמו סכום. אז אני צריכה לסכום פעמיים. אז בואו נראה איך זה הולך. בואו נזכר, A כפול B במקום ה-IJ שווה לסכום מ-1 עד N, AIK, BKJ. אצלנו I ו-J יהיו שווים, כי אני ארצה לסכום כש-I שווה ל-J, את אברי האלכסון. אז הנה, אני לוקחת במטריצה AB, איבר באלכסון, II, ואותם אני סוכמת מ-1 עד N. עכשיו בואו נציב פנימה, נשתול פנימה מה זה AB במקום ה-II. אני אשתול פנימה את ההגדרה שכתובה לי כאן, ואני אקבל. הסכום הזה נשאר כמו שהוא, והנה אנחנו כותבים, במקום ABII, אנחנו שותלים למה שווה ABII. למה זה שווה? סכום, K שווה 1 עד N, AIK, BKI, לא J, כי I שווה ל-J. טוב, עכשיו אני אומרת לעצמי, לאן אני רוצה להגיע? אני רוצה להגיע לטרייס של BA. לכן דבר ראשון אני רוצה להחליף את הסדר בין AB ל-BA. מותר, כי אלה מספרים. לכן אנחנו מקבלים, גם הסוגריים האלה אפשר שלא לכתוב אותם, חוק הפילוג והקיבוץ קיים פה בכל מקום, לא צריך את הסוגריים. BKI, AIK. רגע, זה לא כל כך מתאים לתבנית שראיתי כאן. למה? שימו לב. שני האינדקסים הקיצוניים I ו-I, וזה הסכום הראשון I. שני האינדקסים הפנימיים הם K, והסכום השני הוא K. מה קורה כאן? האינדקסים החיצוניים הם K, אבל הסכום הראשון הוא I. זה לא כל כך מתאים לתבנית שהייתה לנו. אז בואו נחליף את הסדר בסכימה. מה זה משנה? מה המשמעות של הסכימה הכפולה? I שווה 1, מקבעים אותו ורצים על כל ה-K. אחרי זה I שווה 2, מקבעים אותו ורצים אותו על כל ה-K. אנחנו נעשה את זה הפוך. נחליט ש-K שווה ל-1, נקבע אותו ונרוץ על כל ה-I. לכן נחליף את סדר הסכימה. הנה. K שווה 1, מקבעים, רצים על ה-I. K שווה 2, מקבעים, רצים על ה-I. עכשיו תראו מה קיבלנו. K זה הסכום הראשון, ו-K ו-K, שני האינדקסים הקיצוניים. I שווה האינדקס הפנימי, השני, בסכום השני זה I, שני האיברים, האינדקסים הפנימיים, הם I. זה מתאים בדיוק לתבנית שכתובה כאן. התבנית שכתובה כאן הייתה טרייס של AB. יש לי כאן את אותה תבנית, רק קודם B ואחרי זה A. ולכן מה שכתוב כאן זה טרייס של BA. זהו, זה מוכיח לנו את הטענה השלישית. בואו נעבור לטענה הרביעית והאחרונה. ATIJ שווה ל-AJI. זוכרים? כשיש לי בשחלוף, מותר למחוק את T, אבל חייבים לשנות את סדר האינדקסים. עכשיו נלך לחשב את ההקבע. מה זה טרייס של AT? סוכמים את אברי האלכסון KK במטריצה AT. טוב, אני רוצה למחוק את T. אבל אז את צריכה להחליף את סדר האינדקסים. K ו-K מתחלפים במקום. טוב, אנחנו לא ממש מבחינים כש-K ו-K מחליפים מקום. אז מה שכתוב כאן זה בדיוק ההקבע של A, זה סכום אברי האלכסון של A.
ולכן קיבלנו שטרייס AT שווה לטרייס A. וזה נסיים לנו את כל 4 הסעיפים. נעבור עכשיו לפתור תרגילים קצרים שקשורים להיקבע. לוודא שהפנמנו את הנושא. נכון או לא נכון, הוכיחו או הפריכו. אם A מטריצה ריבועית ומקיימת שהטרייס של AAT, לוקחים את A, כופלים במשוחלפת, מקבלים מטריצה חדשה. שם לוקחים את היקבע ומקבלים שהיקבע היא 0. האם זה אומר שהמטריצה היא 0? מה אתם חושבים? תחשבו רגע. אז התשובה היא ממש לא. בואו נראה דוגמה נגדית. הנה, A שווה ל-I, זוכרים אותו? I המרוכב, I 0, 0, 1. זו לא מטריצת ה-0. בואו נחשב את AAT. AAT, כופלים, מקבלים. זוכרים? I פעמים עמודה ראשונה זה מינוס 1, 0, 1 פעמים עמודה שנייה זה 0, 1. קיבלנו מטריצה. מהו הטרייס? נכון, טרייס של AAT זה מינוס 1 ועוד 1 זה 0. המטריצה היא לא 0, אבל ההיקבע של AAT יצא לנו 0. בואו נעבור לשאלה המתבקשת הבאה. האם זה נכון שהמטריצה שלי היא ממשית? האם אז, והטרייס של AAT הוא 0, האם אז נקבל ש-A שווה ל-0? שימו לב, מה ההבדל בין א' לב'? בסעיף א' לא אמרו לי שום דבר על השדה. לא אמרו לי כלום על השדה, אני יכולה לבחור איזה שדה שאני רוצה. בחרתי את השדה המרוכב ומצאתי לי דוגמה נגדית. בסעיף ב' הם לא מרשים לי מרוכבים, מכריחים את השדה להיות ממשי. כתוב לי המטריצה A ממשית, והיא מקיימת את זה. האם אז A שווה ל-0? טוב, אני מניחה שאתם מנחשים שהפעם, אם כבר דיברו על השדה, הפעם זה יוצא שהטענה היא נכונה. בואו נוכיח אותה. מה זה איבר באלכסון של המטריצה AAT? אנחנו עושים בדיוק כמו שעשינו קודם, עם כפל מטריצות. פשוט במקום A ו-B, יש לי A ו-AT, נכתוב את אותו דבר. אז במטריצה AAT במקום ה-II, מי יושב? סכום של AIK כפול ATKI. עכשיו, למה זה שווה? זה שווה אני רוצה למחוק את T. מוחקים את T, מחליפים את הסדר בין K ל-I, ולכן מה אני אקבל? AIK כפול AIK. כלומר, קיבלתי AIK בריבוע סכום. בואו נכתוב את זה רגע בצורה מפורשת, נבין מה בדיוק כתוב כאן. כתוב לי, ה-K רץ, ה-I קבוע, לכן AI1 בריבוע ועוד AI2 בריבוע וכן הלאה עד AIN בריבוע. מה כתוב כאן? זה בעצם סכום הריבועים של שורה I. כלומר, במקום ה-I, באלכסון של AAT, מי יושב שם? סכום הריבועים של שורה I. למשל, אני אסתכל במטריצה AAT, מי יושב במקום השני באלכסון? סכום הריבועים של שורה 2. מי יושב במקום החמישי באלכסון? סכום הריבועים של שורה 5 וכן הלאה. עכשיו, את כל הסכומים האלה אני מחברת. לכן, סכום איברי האלכסון של AAT, שזו היקבע, זה בעצם לסכום את סכום הריבועים של שורה ראשונה, ועוד סכום הריבועים של שורה שנייה, ועוד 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 סכום הריבועים של השורה האחרונה. במילים אחרות, סכום הריבועים של כל איברי המטריצה. בואו נכתוב את זה רגע בצורה מתמטית. טרייס של AAT שווה, זוכרים סיגמה וסיגמה של AIK, ATKI. כאילו כתוב שם AB. ככה נראית הסיגמה במכפלה של שתי מטריצות. ככה נראית היקבע. סכום וסכום. ראינו את זה בהוכחה של טענה 3. עכשיו, אנחנו שוב רוצים להיפטר מ-T, לכן K ו-I מתחלפים. סיגמה, סיגמה, AIK, AIK. או סיגמה, סיגמה, AIK בריבוע. וזה נתון שווה 0. כשאני מסתכלת פה, מאחר וגם I רץ מ-1 עד N וגם K רץ מ-1 עד N, אני בעצם סוכמת את סכום הריבועים של כל איברי המטריצה. והסכום הזה שווה ל-0.
אבל רגע, תזכרו שהמטריצה שלנו היא ממשית. במטריצה ממשית, סכום ריבועים שווה ל-0, זה מחייב שכל המחוברים הם 0. אז אם כל המחוברים הם 0, זה אומר שכל איברי המטריצה הם 0. אז מטריצה שכל איבריה הם 0, זו פשוט מטריצת ה-0. זהו, זה סוגר לנו גם את ההוכחה הזו. הנה עוד תרגיל נחמד. הוכיחו שלא קיימות מטריצות A ו-B שיקיימו AB מינוס BA שווה ל-I. כלומר, לא משנה כמה תחפשו שתי מטריצות ריבועיות A ו-B. תכפלו AB, תכפלו BA, ותחסרו. אתם יודעים ש-AB לא חייב להיות שווה ל-BA, אז AB מינוס BA לא חייב לצאת 0. טוב, אנחנו רוצים שיצא I. אין כזה. לא משנה מה תעשו, לא תמצאו שתי מטריצות כאלה. מוזר. איך אני יכולה להוכיח שדבר כזה לא קיים? אנחנו נניח שקיים ונקבל כנראה איזושהי סתירה. אז הנה, נניח בשלילה שאכן יש לי שתי מטריצות כאלה. אז מה אני יודעת עליהן? אני יודעת AB מינוס BA שווה ל-I. לכן, טרייס I ראינו לפני רגע שזה N. כלומר, N שווה לטרייס של I. במקום I, אנחנו מציבים AB מינוס BA. למה? הנחנו שמצאנו שתי מטריצות כאלה. לכן, N שווה לטרייס של AB מינוס BA. מצוין. עכשיו בואו נשתמש בתכונות שהוכחנו. התכונה הראשונה זה על סכום. AB מינוס BA, אני יכולה להפריד. טרייס AB מינוס טרייס BA. רגע, אבל טרייס AB וטרייס BA שווים, זה היה תכונה 3. אז יש לי פה מספר פחות אותו מספר. לכן זה 0. קיבלנו N שווה ל-0. לא יכול להיות. לכן שתי מטריצות כאלה לא קיימות. ושאלה נוספת שמעניינת אותנו. אני יכולה לקחת מטריצות שהן לא ריבועיות, ולכן אין להן נקבע. אבל AB תהיה ריבועית, ו-BA תהיה ריבועית. ל-AB יש יקבע, ול-BA יש יקבע. ל-A ול-B לבד לא, אבל ל-AB כן, ול-BA כן. האם אז נקבל שזו אותה יקבע? והתשובה היא, בהחלט כן. למה? בואו נוכיח. לפני שאנחנו מוכיחים, אנחנו צריכים לשים לב. גם AB וגם BA ריבועיות. זה אומר שאם A היא מסדר M על N, B חייבת להיות N על M. ואז יש לנו שתי מטריצות ריבועיות, AB תהיה M על M, BA תהיה N על N, ושתיהן יש יקבע. נחשב את היקבע של הראשונה, והיא תהיה שווה ליקבע של השנייה. תחשבו רגע במספרים. לדוגמה, A תהיה 2 על 5, B תהיה 5 על 2. AB 2 על 2, יש לה יקבע. BA 5 על 5, גם לה יש יקבע. מטריצות שונות, סדרים שונים, אבל סכום האלכסון פה יוצא סכום האלכסון ששם. מעניין, אבל נכון. אז בואו נוכיח. ההוכחה היא ממש כמו שעשינו קודם. רק מה? הסדרים הפעם קצת שונים, ולזה צריך להיות ערניים. אז בואו נסתכל. מה זה טרייס של AB? אני מזכירה לכם ש-AB היא מטריצה מסדר M על M. לכן, אני מסתכלת, I שווה 1 עד M, כי אני סוכמת את אברי האלכסון, המטריצה M על M, יש לי M אברי האלכסון. נסכום אותם. במטריצה AB, I מ-1 עד M. למה זה שווה? אנחנו נציב. AB, I, למה זה שווה? בדיוק כמו שעשינו בהוכחה בשתיאנה מספר 3. שותלים A, I, K, B, K, I. זוכרים? כי I שווה ל-J. ו-K שווה 1 עד N. למה 1 עד N? כי זה האינדקס המשותף. כשאני כופלת A עם B, M על N, N על M. האינדקס המשותף הוא N, ולכן הסיגמה השנייה רצה מ-1 עד N. זהו. עכשיו נעשה את אותו טריק מקודם. נחליף את סדר האיברים, B ו-A, מותר כי זה מספרים, ועכשיו נחליף את סדר הסכימה. קודם N ואז M. ותסתכלו שיוצאת לנו בדיוק אותה תבנית כמו קודם. שני הקיצוניים רצים עד M, שני הפנימיים שווים רצים עד N.
מה יש לי כאן? שני הקיצוניים של K עד N, שני הפנימיים זהים רצים עד M, בדיוק אותה תבנית כמו קודם. ולכן מה שאני מקבלת כאן זה בדיוק טרייס של BA. ההוכחה נראית אותו דבר, רק עם האינדקסים צריך טיפה להיזהר. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה לכם.